היא הייתה ממש ילדה, בת שבע. היא הייתה ממש ילדה כשהוא יצא למלחמה. הוא היה מבוגר ממנה. היא הייתה אולי בת 14. כבר היה בן 28. בכלל הוא לא חשב עליה. שזה מה שיקרה. היו הרבה ביקורים של חלליות בכדור הארץ בתקופה ההיא. הרבה מאוד. איזו תקופה? של יואב בן צרויה. דוד המלך. ימי דוד המלך. מלכות דוד. הרבה ביקורים היו. ועכשיו? מראים לי כמו משולשים גדולים במין כחול כסף כזה, זה היה כחול כסף, כמו... לא ממש כחול, כחול ירוק, אמרלד. אסוף, שטוחים, לא לגמרי שטוחים, כמו פרוסה של גבינה צהובה. משטחים מבריקים. חושבת שמה שהם אומרים זה שלשלמה היה קשר איתם מצוין. אומרים לי מאויין שקוף שיושבים במרכזו, כמו רעיון של קו אמצע, בועז ויכין. הישויות, איזה גזע? יש להם איזו שקיפות מטלית. יש... הם כבר לא באים. לא, לא, הם כמו שקופים. הם שקופים, טרנספרנס, רואים דרכם את המרחב. אבל יש להם... כאילו רואים אחרת את המרחב דרכם, כאילו יודעים שיש להם כמו עד. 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 גם אהרון דיבר איתם, הם אומרים. מוזר מאוד, זה לא משהו שראיתי בעבר. באופן מופתיע יש עכשיו רעש של מטוסים ברקע שלא היה עד עכשיו. אנחנו לא באזור של שדה תעופה. כפו, נהיה כפו, כמו פריזר. ולי חם תמיד. כן, גם לי בדרך כלל. נעים. פריזר. וכאילו עצים לא זזים בחוץ ויש פה רוח מטורפת. האש כל הזמן זזה בנר. ואפילו ענף לא זז בחוץ. סוריאליסטי לגמרי הצילום הזה, סוריאליסטי לגמרי. טוב, תודה רבה, נמסתה. פעם אחרת נמשיך.